מה? מה קרה? מאיפה הגעת? התפקיד שלך זה לא להגן על התושבים הפלסטינים גם? לא, מה פתאום? לא, זה לא התפקיד שלך? לא, התפקיד שלך לא כמוך שבוגד בו, התפקיד שלך להגן על העם שלי. תתביישו לכם. לרדת למטה, כי אסור להיות כאן, לרדת למטה, מפה, מהשביל, עכשיו. למה אסור למטה? לרדת למטה. עוף למטה, לא לעלות לפה. אם אתה לא טוב, אני לוקח את המצלמה, זורק אותה. רד למטה. ככה, לא רוצה שתעמוד, אני לא סומך לך לזרוק עליהם אבנים עכשיו. כמו שאתם זורקים כל היום בכתבים ואבנים פה על הצירים. רד למטה. רד למטה. רד למטה, עד למטה, לא רוצה שתעמוד כאן, לא רוצה שתעמוד. תוכל להזדהות בבקשה? את יודעת שאתם לא זרקו בבוק תעבירה? אתה מוכן להזדהות בבקשה? מוכן להזדהות בבקשה? אתה חייב. אתה חייב. אני מתווכח איתם, עזוב אותך. רד למטה, עכשיו. תגיד לכולם. קח את עצמך ורד למטה, עכשיו. כן, תגיד לכולם. אתה יורד למטה עכשיו. רד למטה. תגיד לכולם. רד למטה. אני אגיד את זה מה אני אומר, נכון? כל הסיכם. אני אגיד את זה מה אני אומר, זה גזרה שלי, לא שלך. רד למטה. מה כדאי שתסתכל לכיוון שם איפה שהם שוברים את העצים? לא, כדאי שתסתכל שם איפה שהם שוברים ועוקרים את העצים. זה התפקיד שלך, לא? לא, זה התפקיד שלך לראות שהם לא עוקרים את העצים. לא, התפקיד של להגן על הבתים האלה, על התושבים שגרים פה. זה התפקיד שלך. אולי התפקיד שלך להוריד את המדים ולהיות איתם. זה יותר טוב, עדיף לך. יש עונש מוות בישראל על דבר אחד. בגידה במדינה. הם ישבו שם. אתה בוגד? לא, אתה בוגד. אתה חייל? אני כל כך צריך להגיע פה על הישוב, אחר כך מעניין אותי איך אני מדבר.